עצמך, מאיך, למה בכלל אני רוצה להבין למה כעסתי עליה? מבינה? כאילו, במקום להתווכח עכשיו מי צודק, בוא נבדק, כאילו... אתה מושך את זה לכיוון אחר. כן, זה כאילו ללכת, במקום ללכת החוצה, ללכת פנימה. זה כמו שמישהו תופס אותך ברחוב, אומר לך, את יודעת, את חייבת לי $1,000,000. עכשיו, אז מה את עושה? רגע, לא, אז אופציה ראשונה להגיד, וואלה, אתה צודק, אני אחפש עבודה, אני אראה מאיפה אני אביא לך. אופציה שנייה אומרת, רגע, אבל מי אמר בכלל שאני חייבת לך את הכסף, נכון? יפה. אם עוצרים אותך, אומרים לך, את נאשמת בזה וזה וזה. אז מה אתה אומר, מה, אני אחפש עורך דין? אתה אומר, בוא נבדוק אם בכלל זה אני, אולי הם בכלל יתבלבלו בזיהוי. אולי בכלל זה לא אני. רגע, את מי אתם מחפשים? זה לא אני בכלל. אבל אם אתה מתחיל להתווכח איתם, אתה אומר להם, אל תבואו אליי ככה, אני רוצה את העורך דין שלי, אני רוצה את העורך דין שלו. אם הוא רוצה את העורך דין שלו, כנראה שהוא באמת הפושע, נכון. לא, שהוא פושע, כי אם לא, למה אתה נלחצת? עכשיו, מה קורה? השכל מביא לבן אדם אמונות, אז מתחיל ללחיץ אותו. תקשיב, תזהר, שלא יקרה לך ככה, שלא יקרה לך ככה, מתחיל להפחיד אותו. כל מיני פחדים. עכשיו, מה הבן אדם עושה? הבן אדם מאמין, ב-99.9% המקרים הוא מאמין לדבר, אז הוא הולך לחפש פתרון. ואז מה קורה? נגיד בן אדם שמאמין לתחושה שהוא רעב, הוא משמין. אם הוא לא בודק אם אני באמת רעב או לא, הרבה פעמים אתה... אם אתה הולך לאכול כי הרגשת שאתה רעב ולא בדקת אם אתה באמת רעב, הרבה פעמים אתה משמין, כי לא היית צריך לאכול לך, רק חשבת שאתה רעב. חשבת שאתה רעב, אתה יכול בכל מצב, בכל רעב, זה לא נתן איזה רעב. כן, זה לא רעב. עכשיו, מה אני בא לומר? אני בא לומר, מה שצריך לעשות, זה לקחת, אם רוצים, צריך לקחת את השאלות, את כל השאלות שיש, ולבדוק מאיפה הן באות. לא לחפש להן תשובות. הפרק האחרון בספר, להצליח מכוח המחשבה, כתוב שמה, מה יותר חשוב, מאשר לחפש תשובות לשאלות. לשאול האם השאלה נכונה. כאילו בן אדם בראש שלו בנה דמיון שלם, עולם שלם, והוא מנסה לי, והוא מתמודד איתו, ואמרו לי, ועשו לי, וזה, סיפורים. ומה יהיה איתי, ומה יקרה לי, ואולי אני אעלם, ואולי אני אמות, ואולי אני אפגע, ואולי יהיה נגד רצוני, מלא מחשבות. רגע, אבל מי אמר עכשיו מחשבות על הנכונות? אולי הן לא נכונות בכלל. אולי אני לא קיים, לא חושב, לא רוצה, לא יודע, אולי לא. עכשיו, אז ישר השכל מזדעק, אומר, מה זאת אומרת? איך אתה מעיז להגיד כזה דבר? מה, השתגעת? כאילו, קודם כל מכניס לך את המחשבה, ואז אומר לך, אם אתה תפקפק בי, אז השתגעת. אולי הפוך, אולי אתה השתגעת, אולי אתה עכשיו משוגע, ובכלל אין שום בעיה. עכשיו, מה אני אומר? אני אומר, תשאל שאלות. כי השאלות, בעצם, זה כמו שיש חומה ויש פטיש, אתה נותן מכה בפטיש על החומה. עד שהחומה נופלת. עכשיו, איזה שאלות לשאול? אז כתוב בספר, תשאל תמיד, אולי ההפך נכון, אולי ההפך נכון, אולי ההפך נכון, למה? ברגע שבן אדם חווה שרע לו, זה אומר שהוא חווה צמצום. הוא חווה, הוא בטוח במשהו. נאחז באמונה שרע לו. זאת אומרת, אני צריך ככה. לוקח אפשרים חיים. וזה טוב וזה רע, וזה טוב וזה רע, וזה טוב וזה רע. עכשיו, מה בן אדם צריך לעשות? לשאול, אולי ההפך נכון, אולי ההפך נכון, אולי זה לא טוב, אולי זה לא רע, אולי זה לא טוב, אולי זה לא רע. וזה מביא אותו לחוסר ידיעה מוחלט. אם בן אדם שואל מספיק פעמים את השאלה, אולי לא, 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 הוא מקבל סחרחורת ולא יודע שום דבר. מה, זה לא שום שאלה. מה? אני נגיד יוסבת. כן. אולי אני לא יוסבת? לא, אני תראי. זה מציק לך שאת יושבת? לא. לא, אז זה הרגע אני שואל. זאת הבעיה שלי שדיברתי, שלומי. שאין לי מה לשאול. תקשיבי, אז אני אסביר לך, רגע. תעצרי, בואי ניקח את זה. את אומרת, אני לא יודעת מה לשאול. נכון? זאת אומרת שאת מאמינה שאת צריכה לשאול. תראי, מה מצטירים? תקשיבי, שנייה. יש עולם גדול. מה בכל העולם הזה מציק לך? יש משהו שמציק לך? אם לא מציק לך שום דבר, אין לנו, לא צריך לתקן. משהו מציק לך? אני עכשיו נתת הרצאה שלי, מה שצריך לשאול שאלות. לא, אמרתי ש... נניח, כן, בוא נניח שאלה. אתה אמרת את זה. אם אני רוצה להבין, הרי אני מרגישה חוסר, נכון?
אמרתי, אם את רוצה להגיע לנוח, אז תשאלי מספיק שאלות. אם אני רוצה למחוק, לבטל את החוסר, כאילו. נכון. אז אני צריכה לשאול שאלות. אבל מה לשאול? למה יש לי חוסר? לגלות מאיפה הוא מגיע. לדוגמה, מה החוסר שלך? זה לא רק את החוסר, זה הכל מורכב. את רוצה לדעת מה חסר לך? מה חסר לי? מה חסר לי? מה שאני רוצה? מה את רוצה? להבין. אז חסר לך להבין. אם עכשיו היה בדן זהב, אומר לך, יש לך משאלה אחת, מה היית מבקשת? שלוש נתן לך, היית מבקשת משהו? זה מה שחסר לך. אם את הולכת בבית ואומרת, מה חסר לי, מה חסר לי, מה חסר לי? שאלי את עצמכים, עכשיו היה בא אלוהים, נותן לי שלוש משאלות, הייתי מבקשת משהו? אם כן, אז חסר לי משהו. אם לא, לא חסר לי שום דבר. אני לא בטוחה שלא חסר לי. עוד פעם, עוד פעם, עכשיו בא אלוהים, נותן לך 37 משאלות, את משהו מבקשת? משהו שלא מבקשת, אומרת לו, תקשיב, אני לא זקוקה, תמשיך הלאה. לא, הבנה אני מבקש. זה אומר שחסרה לך הבנה. אני צריכה לשאול, למה חסרה להבנה? עכשיו, למה חסרה להבנה? כי היא בחורה חכמה, היא חושבת שהיא מבינה. היא אומרת, תראה, שולחן אני מבינה מה זה, אני רק לא מבינה איך הוא נעצר. אני מבינה מי אני, אני רק לא מבינה למה אני פה. אני מבינה, זה אני רק לא מבינה משהו אחר. תראי, אם את כל כך חכמה שאת מבינה כל מיני דברים, אז באמת רצוי שתשאלי שאלות. אבל אם בן אדם אומר, תראה, אני לא מבין שום דבר. שום דבר אני לא מבין. לא מבין שום דבר משום נושא. לא יודע מי אני, מה אני, איך אני, למה אני, לא יודע אפילו מה אני יודע, לא יודע מה אני לא יודע, לא יודע שום דבר, לא יודע מה, אפילו לא יודע, אני אפילו לא דובר את השפה העברית, לא יודע מה זה עברית, לא יודע שום דבר משום נושא. תראה, אם אתה לא יודע שום דבר בשום נושא, אז אין שום שאלה. אז בעצם היא רוצה... יש הבנה חלקית. היא רוצה הבנה בגלל שהיא מבינה מה זה הבנה. בחוויה, בחוויה שלך, את חובה, אני מבינה, הנה שולחן, אני לא מבינה שיש פה פיל. מבינה שיש שולחן. לא מבינה שיש פיל. תראה, אם את כל כך חכמה, שאת מבינה שיש פה שולחן ולא מבינה שיש פה פיל, אז תמשיכי לשאול שאלות. אולי יש פה פיל, אולי אין פה שולחן, אולי יש פה פיל. שאלות. אבל אם לא היית חכמה, כמו שאת חכמה היום, היית פחות חכמה. אם לא היית מבינה שאת מבינה. זאת אומרת, אני מבינה שזה שולחן, ומה זה שולחן? לא יודעת. אני מבינה שאין פה פיל, ומה זה אין פה פיל? גם לא יודעת. הרי אין הבדל בין אין פיל ליש שולחן, הרי בסוף בסוף בסוף, אין הבדל בין אין פיל ליש שולחן. אין הבדל, כן, בין יש אחד. עכשיו, אם אין הבדל בין אין פיל ליש שולחן, אם אתה רואה את זה, אז אתה לא מבין שאתה מבין בכלל שיש שולחן. אתה לא... מה זה יש שולחן? מה זה אומר יש? הרי אין הבדל בין יש להם, אז מה זה יש? לא יודע. אתה... הנה, יש שולחן, נכון, אבל מה, אני באמת מבין מה זה יש שולחן? לא מבין. כי אין הבדל בין יש להם, אז איך אני יכול להבין מה זה יש שולחן? אז אם אני לא מבין מה זה יש שולחן, אז גם אין לי שאלה על השולחן. כי אני יכול לשאול שאלות, אבל זה לא באמת שאלות. טוב, טוב. עכשיו בואי נחזור אלייך. תקשיבי, את הולכת בבית. תראי, יכול להיות שלא צריך להתקדם לשום מקום. יכול להיות, אבל אם את רוצה להתקדם, את חייבת שיהיה לך איזה חיסרון. יש לי תחושה של חוסר. רגע, קודם כל מצד ההגדרה, קודם כל מצד ההגדרה. רבי נחמן אמר, אני יכול להפוך כל אחד להיות כמוני, אבל הוא צריך לבוא ולספר לי מה החיסרון שלו. כי אם אין לך חיסרון, אז אני לא יכול לפתוח לך את הבעיה. או שיש לך חיסרון, אתה רק לא מודה שיש לך חיסרון. מה אני בא לומר? את צריכה קודם כל לבדוק מה חסר לי. איפה החיסרון? אז הסכמנו עם זה, יש הבנה חלקית. לא, אני לא הסכמנו עם זה. אני רוצה שאת תביני את זה, שלא בעוד יומיים יישכח לך. פשוט תבדקי מה אני רוצה, זה מה שחסר לי. דוגמה, את רעבה לפעמים, את אוכלת? כן. את רוצה לאכול לפני שאת אוכלת? כן. זה אומר שחסר לך תחושה של שובע. כל רצון זה חיסרון. כל רצון הוא חיסרון. אפילו שאת רוצה לאכול, אפילו שאת רוצה לאכול, את יכולה לבדוק למה אני רוצה לאכול. אפילו את הרצון הזה, למה אני רוצה לאכול. כן, אבל אלה רצונות שאני יכולה למלא אותם. זה לא רצונות כמו הבנה שאני לא יכולה... את יכולה, את יכולה למלא את הרצון של אוכל? את אוכלת ואת נהיית עוד פעם סבר, רעבה. באותו דבר, כמו הבנה, את מבינה ויש לך עוד שאלה, מבינה ויש לך עוד שאלה, מבינה, נכון? זה כמו אוכל, אתה אוכל, עוד פעם רעים, אוכל, עוד פעם רעים, אוכל, עוד פעם רעים. נכון או לא? זה לא אותו דבר. למה לא? כי אתה
כי אתה אוכל, ואז אתה נרגע. אבל הבנה, אתה מבין, ואז אתה נרגע, ואז אתה עוד פעם לא מבין. גם באוכל אתה אוכל, ואז אתה נרגע, ואז אתה עוד פעם רב. נגיד אוויר. נושם את אוויר, נרגעתי. 20 שניות, אתה רואה, אני חייב עוד פעם לשם. לא מספיק, זה לא. עכשיו, לא משנה כמה נשמת קודם, אתה אומר, תראה, אני לא הולך, אני חייב לתת עוד פעם, ואז אתה משם. זהו, התמלאתי, לא צריך, לא יכול לנשום אותי, 20 שניות, אני מרגיש שאני אוויר, חייב לנשום עוד פעם. כי הנשימה זה כאילו, יש אין, יש אין, יש אין, אבל כל כמה שניות, יש לי אוויר, אני לא יכול לנשום אותי, אתה חונק אותי, לא יכול, כי אם נגיד יכניסו לתוכך אוויר, אתה לא יכול להכניס אותי, אתה חונק אותי יותר מדי אוויר. רגע, אבל הבנה זה לא כך, הבנה זה הבנה חלקית, אתה לא מגיע לכל הארץ. גם סוף זה חלקי, גם סוף זה חלקי. אתה שבע, אתה לא יכול לאכול יותר, אבל אתה שבע, אבל אתה לא שבע לגמרי. נגמר לך כל התשוקות לאוכל, אתה שכחת מה זה אוכל, אתה כל כך שבע שאתה כבר לא יודע מה זה אוכל. אתה שבע, אבל אתה כבר יודע מראש עוד מעט תהיה עזרה עוד פעם. אתה אף פעם לא שבע לגמרי. זאת אומרת, בחוויה, אתה אף פעם לא אומר, אני שבע, זהו, לא רוצה יותר שום דבר. תמיד יש לך, אבל חסר לי משהו, חסר לי משהו. אבל אני לא מבין את זה. טוב, בואי נתקדם איתך, אוקיי? מה שאת עושה? את צריכה לבדוק מה חסר לך להבין, הרצון להבין. את צריכה לחקור, במקום לנסות להבין, במקום לשאול שאלות איך להבין דברים חדשים, תנסי לשאול שאלות למה אני רוצה להבין. איזה אמונה יש לי שגורמת לי לרצות להבין? אני שאלתי הרבה, אני לא יודעת למה. יפה, אז את זה תנסי להבין. רע לי, אם רע לי ממשהו, זה כן לא מבינה. זאת אומרת שאני הכי רוצה להבין, אבל למה אני בכלל רוצה להבין? כי יש לי אמונה שאני מבינה משהו באופן חלק. מה זאת אומרת? תראי, פשוט תבדקי, מה לדוגמה את לא מבינה? בואי ניקח דוגמה. מהבוקר קראו לך דברים. אוקיי? קראו לך דברים מסוימים. עכשיו, היו דברים שחווית שאת לא מבינה אותם באופן מלא. מהבוקר, כל מי שדיבר, דוגמה, מישהו מהבוקר דיבר איתך? כן. כשהוא דיבר איתך, את חושבת שהבנת אותו ב-100%? אני לא שמתי. לא, בחוויה. אם עכשיו תנסי לשחזר, דיברתי עם מישהו מהבוקר? כן. תנסי לשחזר את השיחה. משחזר אותה בראש. עכשיו תנסי לחשוב, את חושבת שאת מבינה ב-100% מה הוא רצה? הוא עצמו לא מבין ב-100% מה הוא רצה. זה הסיבה שאת חושבת שחסרה לך הבנה. יש לך במשך היום המון דברים שאת חושבת שאת לא מבינה אותם עד הסוף. יש לי שאלה. אותו אחד שדיבר איתך.